עכשיו תפסתי אותך. אתה באמת חושב שהרכב הקטן שלך יכול לעצור את הנינג'ה בוס שלי? עכשיו כשהוא עובד באופן מושלם? הנינג'ה בוס הזה באמת נראה חזק מאוד. מה אם אני באמת קטן מדי? אנחנו נציל אותך, גקו! הכל בסדר, גקו, אני כאן! וואו, כדורי פרווה, אני תקוע! הצילו! גקו, אנחנו צריכים עזרה! חרקים חלקלקים! אתם צריכים את העזרה שלי? זה מה שחברים עושים! חברים דואגים זה לזה! וזה מה שאתם ניסיתם לעשות בשבילי! כן! אז עכשיו זה גם מה שאני מתכוון לעשות! הגיע הזמן להיות גיבור! גקו מכונית, הטלת זנב! כן! סופר שירי גקו! אוי לא, האוטו גקו שלי! אם אני לא יכול לקבל את הנינג'ה בוס שלי, אז אני אקח לי את אחד מרחבי כוח פי.ג'יי האלה במקום, ואצבע אותם בשחור של נינג'ה ובצבע כחול של נינג'ה. ילד חתול, ינשופונת, אני צריך עזרה! אני באה, גקו! ננה בננה. סוף סוף השתחררתי! היי נינג'ת הלילה! 3 חברי כוח פי.ג'יי שעוזרים זה לזה מנצחים את כל הנינג'לינים שלך. כוח פי.ג'יי, צאו! סופר מהירות חתול! אתה לא מפחיד אותי, רגללת, אה? חכה עד שאני אפענח את הכפתורים האלה. איך מפעילים את הדבר הזה בכלל? אוף, נו טוב, תשמרו את האוטובוס ואת הגקו מכונית לעצמכם. אבל בפעם הבאה אתם לא תביסו אותי בקלות כזו, כוח פי.ג'יי. דווקא כן, מפני שכל עוד חברי כוח פי.ג'יי מגבים ודואגים זה לזה, אנחנו בלתי מנוצחים.